פרשת בלק, והיא מתחילה בראייה של אותו תמה ביר בלק בן ציפור, ומסתיימת להבדיל בראייתו של אותו צדיק, קנאי בן קנאי, נחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. בתו בלק ובדיל פנחס. מי זה? מי זה ביר את ישראל שוכן לשבטיו? בלעם. גם הוא תמה כמו בלק, וגם הוא מסתכל. אז בפרשה הזאת, לכאורה, אין לנו ציווי, וידבר השם אל משה לאמור, וידבר השם אל משה ולאהרון לאמור, דבר את בני ישראל. אין פה שום דיבור וציווי לעם ישראל. יש פה איזו ידיעה, כביכול, כאילו איזו ידיעה חדשותית, שהקדוש ברוך הוא מספר לנו בתורה, שברגעים אלו ממש, אז כן המצוות. עומד איזה גוי בטורקיה, ארדואן, שם רשעים מרכב, עומד איזה תמי אחד שם באיראן, וכן בשאר מקומות בעולם, עומדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. הם קוראים אחד לשני ושואלים, בוא רגע, מה אתה אומר, איך אפשר להשמיד חס ושלום את זונאים של ישראל? ואז המזכיר אומר לו, רגע, זה התמה הזה שקראת לו, אתה לא שונא אותו? זה מה שרש"י כותב במקום, והלא מעולם מואב ומדיין שונאים זה לזה. אבל בשביל לעשות משהו נגד עם ישראל, עשו שלום ביניהם, אותם רשעים. זה נקרא, הללו את אדוני כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו. הם משבחים את הקדוש ברוך הוא, כי הם יודעים כמה הם מנסים לפגוע בעם ישראל ולא מצליחים. הפרשה הזו באה לחזק כל יהודי באמונה, תדע לך, בזמן שאתה הולך לישון בלילה, קם בבוקר, הולך למכולת, חוזר, לוקח את הילדים את תלמוד תורה, ברגעים האלו ממש עמדו עשרות, מאות פיגועים, חס ושלום, לצאת לדרך, והקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים גמורים. לא יודע כמה אנשים פה בקיאים ברזי הביטחון, אבל סיפר לי יתרו מתקופתו בשירות צבא הגנה לישראל, אחרי זה הדברים שלך התעמתו, אני בדקתי את זה. כל בוקר על הדסק, על השולחן של גורמי הביטחון, יש ערימות התראות של פיגועים שהיו צריכים לצאת הדרך, והקדוש ברוך הוא פדה. מאיפה מגיעים המטרעים הללו? היום בשש ורבע הוא ייתן את כל נושא הצבא. רגע, אבל איזה רב? לא אמרת. רב ספרה, היום בשש ורבע בעזרת השם, לא לפספס. יהיה ענייני ביטחון בעזרתו יתברך. כולם לבוא. רואים איפה מגיעים המטרעים הללו? אז תדע ששום מטרה לא יכולה לצאת בפקסים שמה, או בשאר המקומות שמקבלים ידיעות מוצפנות, אלא אם כן סוכני שטח שחיים שם, מה שנקראים מסתערבים, יודעים שיצא עכשיו רכב לגבולות ירושלים, הארץ חס ושלום, עם נפץ בפנים. ומשום מה, כשהם מתקשרים לדעת אחרי כמה שעות, נתפס הרכב? לא. הבאנו לכם לוחית זיהוי? לא, לא הגיע למחסומים. למה לא הגיע? אף אחד לא מבין. כמה פעמים אי אפשר למנות בכלל, יצאו עם חגורות נפץ, מגיעים לגבולות ירושלים, לגבולות הארץ, ומשהו קורה להם בדרך. הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא גם נותן להם את הטיפשות בתוך הראש. זה לא כזה קשה. הסביר לו המפעיל שלו, אתה לוקח את הפלוס ואת המינוס, מחבר אותם, ואז זה מתפוצץ. טוב, אז הוא עושה בדיקה, זה נקרא יבש לפני רטוב. הוא עושה בדיקה לפני שהוא נכנס לארץ, ואז הוא עולה בלהבות. זה עובד. עובד, עובד, אבל לא פה, טיפש. ברוך השם, אנחנו מרוויחים מהטיפשות שלהם. זה הכל מתנה מהשם. אז זה אני אומר למה? כי פרשת בלק לא תמצאו בה כלום עד הסוף. תכף נדבר על הסוף מעט, על פנחס, מה שקרה שם. אבל לא תמצאו בה כלום. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ויראו את בלק, ויראו את בלעם, ויסתכלו. אין כלום, שום דבר. יש פה איזה ידיעה, משהו קורה. עומדים שם על ההרים, בשדה צופים, בשאר מקומות, מתבוננים על עם ישראל, מנסים לקלל, לא הולך, מנסים לברך, להטיל את עינם, לא הולך. נשק קונבנציונלי לא הלך, נשק לא קונבנציונלי גם לא הולך. השם, למה זה כתוב בתורה? תורה מלשון הוראה, מה ההוראה שאתה מלמד אותנו? בחבקוק ועמידן על אחד וצדיק באמונתו יחיה. אין ישראל נגאלין אלא בזכות הגאולה, כי לשועתך קיווינו וציפינו כל לב הגאון חידה, בשם מדרש קדמון. אפילו לא יהיה ביד ישראל. אז
זה מספיק. מה אנחנו צריכים להאמין? תאמין אבל שזה מה שהולך להיות. אז איך אנחנו נסתכל? הוא אומר, תתבונן איך אנחנו כבשה אחת בין 70 זאבים, עומדים אותם גויים, כל אחד העיניים שלו רושפות ויורקות אש של שנאה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אותו אדם שהקדוש ברוך הוא השתבח בו, אשראי שיש לי את רבי שמעון בעולם. אומר רבי שמעון, הסתכלתי בכל העולמות, אני אומר לכם הלכה. הלכה זה דבר שלא זז מילימטר. בידוע עשיו שונא ליעקב, בידוע. והוא אמר עשיו, הוא לא אמר ישמעאל. אבל זה אותו אחד, כי אומר הזוהר הקדוש של העתיד לבוא, עשיו וישמעאל הולכים להזדבק ביניהם כדי להרע לעם ישראל. ואז אתה רואה את אותם גויים שיקראו לעצמם ידידה טובה של ישראל. לא משנה מי זאת תהיה, איזה אומה או איזה לשון, דעו לכם שהכל שקר וכזב. אין עם לבדה תשכון ובגויים לא יתחשב. זה כתוב בפרשה שלנו. בלעם מבין את זה, לא משנה איך תנסה לחבר את העם הזה, הם לא מתחברים, זה לא מתחבר בכלל. כי אנחנו נקראים גפן, גפן ממצרים, תסיע, תגרש גויים ותתעיה. אומרים רבותינו, מגפן לא מקבל את הרכבה, כך ישראל לא מתחברים לגויים. לכן לא תשמעו, גם כשאומרים לכם, איזה יהודי חס ושלום חי עם גויה, אחד אמר לי, הוא התחתן איתה. אין דבר כזה התחתן איתה, זה שטויות. הוא מסכן בנפילה רוחנית, תכף הוא יבין את השקר והכזב ואת התינופת שיש בגויות והוא יברח מזה. רק מה? העיניים מטעות. האדם מסתכל, הוא לא מבין כל כך. זה מה ש... אינו התעתו בדיוק. זה מה שראה פנחס. מה פנחס ראה? ראה את ישראל שהתבלבלו. הם היו חיים בתוך אינקובטור של קדושה. ענני כבוד מארבע רוחות השמיים, מעלה ומטה וענן מקדימה. מיישר להם כל גבוה ומגביה כל שפל. פתאום יצאו לעולם הזה, רואים כל מיני מתונפות כאלו שהם לא אכפת להם לבזות את עצמם, להשפיל את עצמם, העיקר כדי להחטיא יהודי. אני אמרתי את זה לבחור, אמרתי לו, לא הבנתי, אתה אומר שהיא אוהבת אותך, שתעזוב אותך. ככה היא אומרת, אני אוהבת אותו, אני אעשה כל מה שתגיד לי. תעזבי אותו, אם את אוהבת אותו, תעזבי אותו. זה לא טוב לו. הוא מסביר לך, לא טוב לי, אני יהודי, את גויה, אני לא רוצה להיות בקשר איתך. למה היא רודפת אחריך? אומר לי, באמת למה? אמרתי לו, כל יהודי זה מצבור אלוקי. זה חלק אלוה ממעל, זה הנשמה שלו, היא אלוקות ממש. איך הם ינקו? מאיפה ינקו אותם קליפות? היא רוצה לנוק ממך. אין לה שום דבר איתך. כמוך, חיצונית, אפשר להביא מיליארדים. הפנימיות של היהודים מושכת אותם. לכן הגיע בלעם והוא קלט את זה טוב מאוד. אותו אדם שידע לומר לאתון שלו, הרי את מקודשת לי, נכון? כך היה, הרי את מקודשת לי כדת בלעם וישמעאל. היא הייתה אשתו, ככה, ותהי לו סוכנת, בר מינן. הוא הבין מה זה טומאה, וכשהוא ראה קדושה הוא התמגנט. איזה עם זה? לכן רבותינו אמרו שני דברים נפלאים על הפרשה הזו. דבר ראשון, שהפרשה הזאת היא באה לספר, יש לה הוראה. נכון, תורה מלשון הוראה, שלא תחשוב שזה לא בא להורות משהו. זה בא להורות לכל יהודי ויהודייה, לא משנה איפה אתה נמצא, תדע לך, אתה מטרה לאומות העולם. אתה יודע למה אתה חי? לא, לא הודות לחוכמה שלך, לא הודות לכוחות הביטחון, השם ישמור אותם, הם משתדלים באמת. אבל הם מודים היום, שהם לא יכולים למצוא ידיים ורגליים לעומת כל מה שקורה בחוץ. כל הגזרות בוערות מבחוץ וגם מבפנים. פעם היית יכול לומר שלפחות בשכונות הערביות אנחנו שולטים. היום אתה יכול לראות בבית חנינה פה לא רחוק, איך תולשים דגל ישראל מעל ניידת ושוברים אותו ושורפים אותו לעיני השוטרים, והם לא יכולים לעשות כלום מסכנים. מה הם יעשו? מה הם יעשו? הם יכולים לחטוף נשק מחייל או שוטר והוא לא יכול לעשות שום דבר. אתה רואה שאנחנו ממש בידיים של הקדוש ברוך הוא ואף אחד לא יכול לא להטיב אלא בגזרתו של מלך העולם. לכן, עומדים עלינו לחלותינו. עומדים רשעים ברגעים אלו ממש, אנחנו פה זכינו לשבת ללמוד תורה, הם יושבים שם כל אחד במקום שלו ומנסים, כל אחד מנסה איך לפגוע בעם ישראל? איך הוא לא מצליח? כי איך שהוא הולך, זה התמה באיראן לכפתור האדום שלו, ששולח
אטום, לא יבוא ולא יהיה, איכשהו הוא שולח את היד, בורא עולם שולח לו טלפון. כאשר כן, בוא זימנו לך תאווה חדשה. טוב, אני עוד מעט, אני אשלח עליהם פצצה, הולך לתאווה הזו, שותה לשוכרה, ומחר בבוקר הוא יקום, ישכח מה שרצה לעשות. זה כל רגע, ותמיד השם יתברך שומר עלינו. אז הפרשה, פרשת בלק, ביקשו לקבוע אותה גם כן בתפילה כל יום. אבל לא קבעו אותה. אבל לא רק מפני מה שרבותינו אמרו, יש בה יסוד ושורש גדול לאמונה בעם ישראל. כל אחד מעם ישראל חייב לדעת בורא העולם שומר עליי. זה לא סתם, זה לא שיר שאנחנו אומרים אותו בלחן מהמילים של ההגדה. שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, זה בכל רגע ורגע. אז זה אחד. שתיים, והוא הדבר הנפלא שיש בפרשה, זה מה שקורה לפנחס. עומד פנחס, הוא רואה שעם ישראל בעוונות הרבים נכשלים בדבר שהוא הדיוטה התחתונה שיכולה להיות. רבים טועים לחשוב שהקדושה שייכת ליחידי סגולה. צריך לדעת שכל מי שיושב כאן, כל מי שמקשיב לנו, כל מי שרואה אותנו, כל מי שבשם יהודי יכונה, אפילו אם כרגע הוא בנחיתה רוחנית, לא נפילה, נחיתה, שידע שבמהות שלו, בשורש יהודי, הוא קודש קודשים. רק יש יצירה שמסמל לו את העיניים, ומה אומר לו? תראה לאן נפלת. מה אתה שווה? אתה לא שייך בקדושה בכלל. אז אנחנו לא מתווכחים עם יצרה, כי כל דיבור איתו זה להמשיך מסע ומתן עם מציאות שהיא טמאה. אלא צריך לומר לו, אמרת מה שאתה רוצה, חזק וברוך, אני מאמין לקדוש ברוך הוא יותר ממך. לא חזק ולא ברוך. גם לא חזק וברוך, אין שום בעיה. רק עד שהגיע הרגע שלו, תכף מעבירים אותו. השם יתברך כך אמר, שכל עם ישראל ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אז מה אנחנו? קדושים, יצחק אתה קדוש? תגיד בקול רם, אתה קדוש? כן, יופי. רון, אתה קדוש? אתה קדוש, ככה צריך לומר, לא לפחד מהיצר הרע. קדוש, זהו, לא לפחד מהיצר הרע. אנחנו קדושים. אין לנו חלק בכל הנושא הזה של הטומאה. לכן, מה עושה יצר הרע? הוא הגיע להשפטות. הוא מוכן לגרום לאנשים מסכנים ללכת בכל מיני צורות פרוצות, אתה אומר, איפה השכל? אני שאלתי יהודי אחד כזה, לא התביישתי. הוא בא, שאל אותי שאלה, אמרתי לו, אני עונה בתנאי שאתה נותן לי גם לשאול שאלה. אמר לי, תשאל, למה לא? תראה, הגענו לדור טוב, הרבנים שואלים שאלות את האנשים הפשוטים. אמר, למה לא? אני מוכן? אמרתי לו, כן, שאלה שלא מצאתי לתירוץ, למה לא? אני אשמח, תוכל לתרץ לי טוב. אמר לי, בבקשה. אמרתי לו, מה השאלה שלך? שאל, היה לו אזכרה לאבא שלו, טוב. עניתי לו תשובה. מספק את התשובה, אומר, כן, תודה רבה, תהיה בריא, אומר, בכבוד, כבוד הרב, תשאל, אולי השאלה שלך יותר קלה משלי. אמרתי לו, אולי. אמרתי לו, כבודו הגיע לפה עם איזה גברת, לא צנועה, נשארה בחוץ, כל הכבוד, כי זה בית כנסת. מי זו? אמר, זו אשתי. אמרתי לו, אתה מסכים לאשתך ללכת ככה? אז מה הבת שלך תלך בלי בגדים בכלל? איפה השכל שלך? תתרץ לי רגע את התירוץ הזה. לא מצליח להבין איך אדם יכול לתת לאשתו ללכת ככה. אתה יודע, הוא הוריד את העיניים, אמר לי, אתה יודע, לא חשבתי על זה אף פעם. תראו, מה יש לחשוב? אני הבת שלך עכשיו, איך אתה רוצה שאני אלך? בן מחכה את אבא? בא, תחכה את אבא, תגיד לי איך אני אלך. אמרתי לו, אבל אל תתקוטט איתה, כי מן הסתם היא לא יודעת. אתה גם לא הפריע לך עד עכשיו. אומר לי, אני לא יודע איפה השכל שלנו. אמרתי לו, בדרכי נועם, תיגש אליה, בעבותות אהבה, תסביר לה שזה לא נראה טוב. אנחנו יהודים, זה לא קשור אלינו בכלל. אין לנו קשר לדבר הזה, פריצות ויהודייה לא הולך ביחד, זה שטויות. ותבינו כמה המלחמה קשה, למה אני אומר לכם את זה? יום ראשון, הייתי בנתניה. פגשתי תלמיד שלי. תברך, תברך, טוב, הציל, אני אברך. אני מברך, אשתו באה, אומרת, אני חייב לצפר לך סיפור. אמרתי לה, מה קרה? אומרת, יש מודעות בנתניה עכשיו, על איזה לבוש פרוץ מאוד, שעכשיו הולך שם המסכנים אצל הגויות. וקמו כמה אנשים, שמו הון עתק מהכיס שלהם, ששלטי חוצות גדולים, יהיה כתוב שם שאנחנו נגד הדבר הזה.
הדבר הזה הוא פרוץ. זהו, זכותכם לפרסם קוקה קולה, זכותכם לפרסם שמפו, לפרסם מכוניות. אנחנו רוצים לפרסם, שאנחנו לא רוצים פריצות. כתבו את זה בלשון מכובדת, אבל שהדבר הזה הוא פרוץ, הוא לא שייך ליהודיה. באותו יום, היא אומרת לי, כל הרדיו בנתניה מדבר על זה. איך העיזו לבקש מנשים להוריד את הלבוש הזה? פנו למשטרה, הגישו תלונה, המשטרה אומרת, זה לא קשור אלינו. זה קשור לעירייה, פונים לעירייה, מסע ומתן עכשיו, עורכי דין. מה אתה רואה? יצר הרע, קידש מלחמה על הדבר הזה. אז מה שהיצר הרע עושה, לא עסק שלנו. מה אני רוצה ללמוד מזה? מה שאמר דוד המלך. מאויביי תחכמני מצוותיך, כי לעולם היא לי. אומר דוד המלך, אתה יודע איך הייתי מנצח במלחמות, מתפלל להשם. ככה אנחנו אומרים, מזמור קמ"ד. לדוד ברוך אדוני, צורי המלמד, ידי לקרב אצבעותי למלחמה, נכון? ככה היה אומר, תורת השם תימה משיבת נפש. היה סופר את זה באצבעות, תמיד שם השם היה באצבע המורה, תורת השם. תימה משיבת נפש, עדות השם, נאמנה מחכמת בתפתח, יחודי השם, ישרים ושמח אלה, מצוות השם ברא מיראת עיניים, ואז היה מצביע עם האצבע, והם נופלים. המלמד, ידי לקרב, אצבעותי למלחמה, מצביע, הם נופלים. כך היה. והיה לו למנצח בצורת המנורה, ומגן דוד, מכירים את הדברים האלה. אבל חוץ ממה שהוא היה משתדל, הוא גם היה יודע לאיזה חזית ללכת. הרי כולם רוצים לחלות אותנו. מה היה עושה דוד המלך? מתבונן באסטרטגיות של הגויים. איפה הם משקיעים את הכוח? היה יודע, שם יש הכי הרבה אוצר. כשאנחנו רואים במה היצר הרע משקיע, הוא לא עוצר לרגע אחד ועושה כל הזמן בדבר הזה, להחטיא את העם הקדוש בנושא הזה שנקרא הפך הקדושה. זה מה שהוא רוצה. את הבנות המסכנות בנושא של פריצות, שלא היו צנועות. כמה קשה לאישה להאריך סנטימטר בחצאית שלה או בסמלה. אף גבר לעולם שלא יבוא בטענות לאשתו על צניעות, הוא לא יודע כמה זה קשה. לא יודע, אמר לי גבר אחד, מה, קשה לה להאריך סנטימטר אחד, קשה לה להכניס את השיער קצת? אמרתי לו, כמה חשוב צניעות? אמר לי, הכי הרבה בעולם. אמרתי לו, כמה חשוב תורה ותלמוד תורה כנגד כולם? אמר לי, כן, בטח, גם. אמרתי לו, גם, תוסיף חצי שעה לימוד. לא, אני לא יכול רבע שעה לימוד. תוסיף 5 דקות ביום, אבל קבוע, אתה רוצה אותה קבוע, סנטימטר קבוע. אל תבוא בטענות, אל תדון את חביך עד שתגיע למקומו, היא בעיה. חזית שלה, אתה בחזית שלך. אבל מי שיתבונן יראה שיצר רע קידש מלחמה על העיניים שלנו, קידש מלחמה על המחשבה שלנו. הוא יודע שתכף הוא כבר נגמר. ואז הקדוש ברוך הוא מעביר את רוח התומה מן הארץ, מתגלה הקדוש ברוך הוא לעולם. ואנחנו נרצה לראות את השם יתברך, כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. ואז יעמדו צדיקים, יעמוד חכם שמעון מיג'ן, יגיד, הנה הקדוש ברוך הוא יצביע, הנה אלינו זה, קיווינו לו והושענו. יעמוד מישהו לידו, יגיד לו, חכם שמעון מחילה, כבודו אולי קיבל מכת שמש, חס ושלום, ישתה. הוא לא, מה, אתה לא רואה את השם? הוא אומר, פתאום הוא רואה גם יתרו, אומר, הנה השם. זה ירגיש לא נעים, למה אני לא רואה? יגיד לו, לא תיקח משקפיים שמש. וואלה, העין לא הייתה כל כך. יום שלישי ב8:30, איפה אבל? בגימל שיעור לנשים. רבנית טובה לוי, בית הכנסת מלא. אז ראשון בפסגת זאב, שלישי פה. השתבח שם השם. וואי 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 וואי, השם יברך את הרבנית ואת כל המשתתפות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן, לכן אמרו. אז זה דבר פלא שאמר דוד המלך. מאויביי תחכמני, איפה משקיע יצר הרע את כל הכוח שלו? הוא רוצה את העיניים שלנו. הוא יודע, עין של יהודי זה עין שהולכת לראות את השם יתברך. לא הולכים לראות מלאכים. לא הולכים לראות את השעה שהקדוש ברוך הוא כועס בה, מה שאמר בלעם, נופל וגלוי עיניים. כל יהודי, כל יהודיה, הולכים לראות את השם יתברך. אז איך אני אצליח לקחת להם את המתנה הגדולה הזו? הוא רוצה את העיניים שלנו. וירא פנחס בן אלעזר, פנחס הוא אליהו.
אומר פנחס, אני יודע שיהודי מתמודד עם הראייה. אני יודע שיצר הרע תפס אותנו רגע לפני הכניסה לארץ. כבר עברנו 40 שנה במדבר, באים לקבל גאולת עולם, להיכנס לארץ שלנו. במקום הגיעו הרשעים הללו והחטיאו אותם גויות את עם ישראל. כותבים רבותינו המקובלים, תדע שכל אותם 42 מסעות זה 42 תחנות שיעברו עם ישראל כעם. והם יעברו תחנה אחרי תחנה ויגיעו בסוף רגע לפני הגאולה. ואז שנייה לפני הגאולה, אתה תזהה את הדור, כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, בשני דברים נוגדים שיהיו משמשים בערבוביה באותו דור. יהיה ריבוי תורה, כמו בזמן משה רבנו, שמשה רבנו נמצא שם, מלמד תורה, לא ניתן תורה לאוכלי המן, ריבוי תורה. ויהיה בעוונות הרבים גויות שמסתובבות בינינו בלבוש לא צנוע. והם ינסו להחטיא את עם ישראל בפריצות. בנות ישראל בשיטין, בנות מואב בשיטין, יהיו ככה בדיוק רגע לפני הגאולה. ומי שיזכה לשמור את העיניים שלו, וזה מלחמה על העיניים, זה ניצחון של רגע, ככה זה נקרא. ניצחון של רגע. אדם הלך ברחוב, עבר פריצות, הוריד את העיניים, יורד השם יתברך מנשק את העפעפיים שלו, כתוב בזוהר, ואומר, זה שלי. אף אחד לא יכול לקחת אותו. זה חייל שלי, זה קציל שלי. עבר עוד פריצות, הוריד גם עוד פעם את העיניים. אשרה ואשרה חלקו, בכבוד. גבריאל, אתה שמעת מה אמר? לא שמעתי, מה אמר? נכון, אמת. כתוב שבגלל זה זכה שמלך המשיח יצא ממנו, אמת. הוא הקריב באמת קורבנות, תכבוד הקדוש ברוך הוא כדי לבטל. כל קורבן מבטל מסע. וזה כנגד שם בן מבט. אז הוא הצליח. אתם רואים שהכתרוג שלו תפס עד רגע לפני הגאולה. לכן תראו בדור שלנו, יש דבר נפלא. כל מקום שאתה הולך, ברוך הוא ברוך שמו, כן ירבו, לומדי תורה, כל אלה אברכים, ישיבות, ישיבות הצעירים, תלמודי תורה, מכינות, השתבח אבא. כנגד זה תראה דבר נפלא. אי אפשר להסביר את זה בשכל. מה יש? פריצות כל כך גדולה. גם מדברים על דברים שהדעת לא תופסת אותם. מעשה ארץ מצרים. מה אתה מדבר על זה בפרסיה? נניח שאתה נכשל בדבר הזה, רחמנא ליצלן. תתחבא. מה אתה מספר את זה לכולם? אלא רואים שזה נגד השכל. אין מה לבוא אליהם בטענות. לא, זה נגד השכל, זה לא הם. זה ההנהגה, זה רגע לפני הגאולה. ועכשיו כל מי שישמור את העיניים שלו, מי שישמור את המחשבה שלו, כמו שכותב אור החיים הקדוש, כדי להינצל מהעריות, צריך גם לשמור בחינת החושב, גם בחינת הרואה. שני הדברים. ולא לשעות לשטויות. לא להתבונן הצדדים, לא לחשוב, אשור לא יושיענו, על רכב לא נרכב, ולא נאמר את אלוהינו למעשה ידינו. העיקר הפרשה הזאת זה הסוף שלה. וירא פנחס בן אלעזר, כך כתוב, בן אהרון הכהן, ויקום מתוך העדה ויקח רומח בידו. רבותינו נדרשו לזה, למה כתוב רומח בלבב? רש ממחית. מה זה? הרבה תירוצים על זה אמרו. שמי ששומר את הברית, שמר רמח איברים, כל הגוף שלו שמור. הרבה מאוד לומדי תורה כן ירבו בעם ישראל. מעטים בעלי השגות אמיתיות, לא בא בשטויות. בא בשנת 2022 עם ג'לביה בן עלי בורקס, לא יודע כלום. לא, אמיתיים, קדושים. מאיפה זה מגיע? בכוח קדושה. שומרים את העיניים בקפידה, שומרים את המחשבה בקפידה. שומרים על כל ההלכות. אני אומר לכם, הנה הרב פה, הרב אוהב ציון, אם הוא ימנה עם מי, אני אומר לכם, אם הוא מתיר, אני מבטל את דעתי. איך יכול להיות שיש אנשים עוברים על הלכות מפורשות בשולחן ערוך, הוא מקבל אישה להתייחד איתה קבלת קהל, דלת סגורה. איך? הרב, יש דבר כזה? סורורה, אין דבר כזה. אתה עובר על הלכה. אז אני שאלתי, הרב שלו היה כזה, אמרתי לו, בוא הנה. איך הוא עושה את זה? הוא אומר, מה אתה מפקפק אחריו? ביטל תאוות נשים לפני 30 שנה. אמרתי לו, אשרה ואשרי חלקו, הגמרא בקידושין פ"א מספרת לנו על קדושי ארץ, מחיי מתים במאמרם, רב עמרם חסידה, אמר נורא בעמרם, כמעט חס ושלום. וזה ביטל? הגמרא בשבת אומרת שזה גזרה משמיים, המשיכה הזאת היא גזרה משמיים. גזרה משמיים, אלמלא גזרת מלך, בר מינן, מה נעשה? זה משיכה.
לא משנה, אחרי זמן תפסו את הרב שלו, שהוא לא ביטל לא את המשיכה ולא את הנשים, השם ישמור. אחמנא ליצלן, השם יחזיר גם אותו בתשובה, אנחנו לא שמחים על אף יהודי שנכשל, אבל מזה אנחנו צריכים ללמוד. ללמוד, אין דבר כזה, לא עוברים על דברי החז"ל, על קוצו של יהוד, בפרט לא בדבר הזה, שזה הנשמה של עם ישראל. כל יהודי פה צריך לחשוב, אני בן של אברהם, יצחק ויעקב הקדושים, מצופה ממני להיות קדוש, ולהיות קדוש זה רגע אחד. רגע אחד. החלטתי שמהרגע אני לא מתעסק בשטויות, אז אני לא מתעסק בזה. בפרט היום, יצר הרע כבר, הוא לא יודע מה לעשות, נתן לכל אחד איזה מכשיר, ובפנים, איזה שטויות, ואיזה אבלים, ואיזה תמונות. סיפר לי יהודי מסכן, נכשל, היום סיפר לי, נכשל. אומר לי, אין הרגשה יותר רעה מהדבר הזה. אתה יושב מול גולם, גם לא מול בן אדם, סתם מול מחשב. אמרתי לו, ואם יש עכשיו קצר, הפסקת חשמל, אומר לי, אז המסך עכשיו נכבה, ואתה רואה את עצמך, עומד ככה, מבויש, מוריד את הראש, אומר, איזה שטויות, למה אני עושה את זה? אז כל אחד, לא להתייאש. יש לנו כוח. יש דבר כזה לקרוא, כוח המשלח, משליח, מי שלח אותנו, הקדוש ברוך הוא, הוא יותר חזק מכל יצר הרע שיש בעולם. השם יתברך חזק מכל תאווה שיש לנו בגוף, ושלא בגוף שלנו אפילו, אפילו יצר רע כללי, מה שכתוב ברבותינו. יש לנו יכולת לעמוד בהכל. הוא נתן לנו את הניסיון, הוא נתן לנו את הכוח לעמוד. אבל צריך א', להאמין בעצמנו, כי יש בנו כוחות. שתיים, לעשות מעשה. אם פנחס היה יושב עכשיו, רואה את כולם בוכים, גם הוא בוכה, והם הבוכים, פתח העולם. רבותינו אמרו, רומח בידו בלי וב, רמח, זה רמח תיבות של קריאת שמע. והם הבוכים, בוכים גם בלי וב. ראשי תיבות, ברוך כבוד השם במקומו, לרמז על יחוד תחתון, היה שם דברים גבוהים מאוד. אין לנו הבנה. תשב תבכה גם כן, אומר, חבר'ה, זה לא הזמן לבכות, עכשיו הזמן לקום לעשות מעשה. ואני ראיתי את זה בחוש, שאנשים שלכאורה נראים פשוטים, הם לא נראים עכשיו לא אבריחים ולא בני תורה. הוא נראה יהודי פשוט, שעובד לפרנסתו, אבל בגלל שהוא נראה כזה פשוט, הוא בא מדבר עם חבריו בעבודה, מקבלים ממנו. רבותיי, בואו נזרוק את השטויות האלו. בואו נעשה חסימה לאינטרנט, שלא יהיה חס ושלום פריצות בפנים. בואו נעשה שלא יהיה כל מיני שמות של שדים, פייסבוק, באינסטגרם, בכל מיני קשקושים. זה מחתי, זה לוקח נשמות יהודיות שאנחנו נצטרך להוציא אותן. אמר לי מישהו, הרב, למה אין לך פייסבוק? אמרתי לו, אם היה לי פייסבוק, אני לא הייתי ערב. מבטיח לך, תוך 3 דקות אני כבר הייתי מי יודע באיזה גיהנם. אין מישהו שיכול להיות חזק, אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא הטביע בנו את התאווה הזו כדי לפרוט ולרבות. אבל ותו לא. לא צריך כתוב ברבותינו, הוא שואל מה זה פייסבוק, אני אגיד לו, אין ברירה. כתוב בכף החיים שבנפילת אפיים אומרים לדוד, אליך השם נפשי אשא. זה הולך לפי סדר א' ב', אבל יש 3 אותיות שלא מתחיל בהם הפסוקים. ב', ו' וק', נכון? הורני השם דרכך, הלך במדיך, אחרי זה, איפה ו', אין ו', משיכים לזין, נכון? ב', ו', ק', אין. למה? כותב בכף החיים שזה גמטריה 108, גמטריה גיהנום. הלמדת ש108, ב' ו' ק', זה גיהנם, פייס, זה פנים, פייסבוק, הפנים של גיהנום. זה צריך זהירות בדבר הזה. לא להיכנס לשם, כל אחד ישמור את עצמו, הרחק מחבר רע, ואז יתחבר לרשע. חבר רע, אין הכוונה שרק סורו רע. אומר הזוהר, כל מקום שנאמר רע, פוגם הברית. יש אור מיוחד יוצא מהפנים של אותם אנשים ששומרים ברית. תבדקו את זה. יש אדם שיש לו חן, אתה לא מכיר אותו, אתה רוצה לחבק אותו. אתה רוצה לשמוע אותו, אתה רוצה להיפגש איתו. אתה אומר, מה יש בך? אומר, אין לי כלום, אני לא מיוחס, אני לא עשיר, אני גם לא חכם גדול. מה יש? יש לך חן. חן? על יוסף נאמר שיש לו חן. וימצא יוסף חן בעיניו וישרת אותו. ועל נוח נאמר מצא חן, נוח שומר ברית שכל הדור כי ישחית כל בשר את דרכו על הארץ. יוסף שומר את עצמו מאותה גויה בורח, זוכה לחן. אסתר לא מתמד את עצמה עם אותו תמה, מצא חן, כל אחד נדמת לקומתו. כל אחד מאיתנו יכול לזכות לחן האלוקי הזה. חן וכבוד ייתן אדוני למי? למי ששומר את עצמו בקדושה. שמזכה אותנו ברוך הבא כבוד הרב, שמזכה אותנו ללכת בדרכי אבותינו הקדושיים, שמור את עצמנו בקדושה.